מצלמים אותנו? למה, מה אתה אומר? הסיפור של עמיחי היה יכול להסתיים אחרת לגמרי בבוקר יום שבת, 7 באוקטובר. נכנסים לממ"ד, מתחילים להתארגן לשהייה בממ"ד. זה חריג שיש ירי, אין ירי בתוך הקיבוץ. מאז שעברנו לשם 5 שנים היה רק ירי מחוץ לגדר ששמענו מרחוק, אבל... יאללה! בסמילה, פתחין. ביתם של עמיחי שינדלר, אשתו אביטל ו6 ילדיהם ממוקם צמוד לחומה בכרם שלום. זהו הבית היחיד שספג את מתקפת המחבלים בקיבוץ. האמנו שהמציאות כזאת יכולה לקרות בכרם שלום. אנחנו לא יודעים להסביר איך, אבל שמענו אנשים הולכים לנו בתוך הבית. בכל רם, אמרו אנחנו צה"ל, בעצם ניסינו להפחיד אותם בלי הרבה יכולת לעשות משהו. עמיחי החזיק בדלת הברזל והגן בגופו על אשתו ו6 ילדיהם. שרנתי על הבריח שסוגר את הדלת, בעצם היה פיצוץ גדול. אני עפתי לצד השני של הממ"ד, ונהיה חור בדלת של הממ"ד. אני חשבתי שזה סוף העולם, כאילו זה מלא עשן ועפר אני ככה ישבתי עם 6 ילדים בקצה של הממ"ד. הם כולם ישבו כזה צפופים מחובקים על הרצפה. ברגעים האלה היה לי ברור שהוא לא איתנו יותר. המחבלים הניחו לבנת חבלה שחדרה את דלת הממ"ד ועמיחי נפצע קשה. הוא לא נשם, הוא שכב בלי לזוז. אמרתי לעצמי, אביטל, יש לך פה 6 ילדים, תתנתקי. כאילו אין מה לעשות, חייבים שנייה להיות בשביל האנשים שכן חיים פה. הילדים היו מאוד מבועלים. אני כל הזמן אמרתי להם, אל תסתכלו על אבא, כי הוא היה נראה לא טוב. אבל לא ניגשתי אליו. כאילו אמרתי, אני חייבת להתמקד בילדים שנמצאים פה. כל 20 דקות האלה היה בעצם קרב יריות בתוך הבית כדי להרוג את המחבלים. כאילו הם היו בחוץ, אבל אחרי שהרגו אותם ונכנסו כיתת כוננות, הם לא ידעו אם יש עוד מחבלים. הם נכנסו ועשו סריקה בכל הבית שאין עוד מחבלים שם. אחד הכיתת כוננות פשוט שם לו חוסם עורקים בדיוק במקומות הנכונים כדי להציל לו את הידיים שעוד נשארו. באו פרמדיקים מהקיבוץ גם וטיפלו בו. זה היה מפחיד. זה היה מפחיד. ממש. בסוף יצאנו. עמיחי הובל במסוק לבית החולים שיבא, שם נלחמו על חייו. לאחר שבוע בו היה מורדם ומונשם, הוא התעורר בדרך נס. יד ימין נקטעה לי. קצת אחרי המרפק בעצם, נקטעה לי היד. יד שמאל נשארו לי כמעט 2 אצבעות. פה בשיבא הצליחו לחבר לי את הרופא אמר לי שזה היה כמו לגו, 14 חלקים שהגיעו והיה צריך להרכיב בהם פרצוף. אז לאט לאט משתקם. לפני 13 שנה נרצח אבישי, אחיו של עמיחי, בפיגוע ירי בכביש ליד קריית ארבע. בלב שלי הדבר היחיד שחשבתי שזה אין מצב שאני אומרת להורים שלו עוד פעם דבר כזה. המשפחתיות שלנו משתדלים מה שאפשר, אבל היא לא המשפחתיות שהייתה לפני זה. אנחנו יודעים שהיא תחזור להיות הרבה יותר ממה שהיא הייתה, אבל זה קשה. עמיחי עדיין מאושפז בבית החולים וצפוי לו עוד שיקום ארוך. סיפורו כבש לבבות רבים ואנשים רבים הגיעו לשמח ולחזק אותו. רעייתו ו6 ילדיהם פנו לאילת. היום הם נפגשים אחרי ימים ארוכים שלא התראו.